במרכז אנו מאמינים כי הדבר המשמעותי ביותר הוא בשום פנים ואופן לא לוותר על החלום. צעירים במדינת ישראל נמצאים בצומת קבלת החלטות קריטית. החלטות אשר מתקבלות בתקופה זו עשויות להשפיע על כל חייהם. באיזה תחום לימודים לבחור, איפה לעבוד, איך לקדם פרויקט חברתי, אילו זכויות יש לי. הצעירים האלה זקוקים לכתובת והכוונה בנוגע למימוש זכויותיהם מול הרשות ומול המדינה, וזה בעצם הדבר המרכזי שבו אנו עוסקים. כל זה לא היה קורה ולא היה מתרחש לולא בן אדם אחד שהלך איתנו וחלם איתנו, וכעת גם דאג להגשים את החלום הזה. בשמי ובשם כלל צעירי העיר, אני מודה לך אדוני ראש העיר, על המתנה הנפלאה הזאת שהענקת לכל הצעירים, מבנה חדש ומרשים. באמת יום חג לעיר אשדוד. אנחנו זוכים בלעשות ביחד היסטוריה קטנה, להקים בית לצעירים שלנו. עם השנים ראינו שעולם הצעירים הוא הרבה יותר רחב. אנחנו יצאנו בתוכנית חלוצית שאין אותה בשום מקום במדינת ישראל, הלוואות לסטודנטים. היום לקחו אותה כבר כמה אלפים, שכל סטודנט שהתקבל לאיזשהו מוסד אקדמי מגיע לבנק לאומי פה בסיטי, ברובע הסיטי, ולוקח הלוואה בגובה שכר הלימוד לכל שנות קבלת התואר. באמת נעשתה פה איזושהי מהפכה שהלכה צעד אחרי צעד יחד עם השינויים הפיזיים, ועם הבית הזה עכשיו אנחנו נוכל להסתכל קדימה למשימות נוספות. אם מדברים על החזון של פיתוח העיר, זה סוג של מהפכה שאנחנו צריכים שגוף מסוים ייקח אותה על עצמו בניהול היומיומי שלה. אני חושב שהמרכז יכול לקחת. בעיניי, יש לנו זכות לחיות בעיר הקשובה לצרכינו והנותנת להם מענה. עיר הרואה בצעירים משאב שחשוב לפתח ולהשקיע בו. אני בטוח שפתיחת מרכז כיוונים כאן, במקום הכי מרכזי בעיר, תגביר את החשיפה של פעילותו ותאפשר ליצור כאן מרכז אמיתי לצעירי העיר. מרכז חברתי ותרבותי, כזה שאליו מגיעים וממנו יוצאים. אשר צעירים יכולים להגיע אליו, להירתם באופן אישי, אך גם להחזיר אל הקהילה שבה הם חיים ולהוות יחד כוח מוביל ומשפיע. לסיום, אני רוצה לברך את העיר הנפלאה שלנו על ההתחדשות המרגשת. וכמובן, לברך את צוות המרכז בברכת עלו והצליחו. כמו שאני מכיר אותם, אנחנו עוד נשמע מהם ובגדול. בהצלחה. אשדוד בוחרת להמשיך בתנופה. חי, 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 חי. זו עובדה.